Hi everyone, just to mention, this class is in Hebrew. So after we finish all this introductory to the 10 luminous emanation, so we're gonna do the whole thing all over again in English. But first it needs to be in Hebrew. And אנחנו נמצאים בפסוק נ"ג. נגמר הזמן של השקיעה המדומה. נמצאים בפסוק נ"ג בהקדמה לטס, הקדמה לתלמוד 10 ספירות, עמוד כ"ב. וצריכים לדעת, כותב הרב אשלג, שכל עניין העבודה הנוהגת בקיום התורה והמצוות בדרך הבחירה נוהגת בעיקר בבית הבחינות של ההשגחה המוסתרת האמורות. מי שכבר שמע, כבר דיברתי על זה 4 או 5 שיעורים על העניין של ההשגחה, ואיך ההשגחה יש לה 2 בחינות של הסתרה ו2 בחינות שהן מגולות. ודווקא הרב אשלג אומר לנו שבהשגחה המוסתרת, ב2 הבחינות המוסתרות, שזה אסתר כפול ואסתר אחד, דווקא שמה יש את העניין של הבחירה. דווקא שמה יש את העניין של הבחירה, ועל הזמן ההוא אומר לפום צערה אגרא, ועל זה כתוב בגמרא, כתוב לפום צערה אגרא, שזה אומר, זה משפט בארמית שאומר ככל שהצער יותר גדול, כך גם השכר יותר גדול, ולכן זה מסביר שגם שם נמצאת הבחירה. הבחירה לא נמצאת שיש גילוי פנים ויש את כל טובו יתברך ויש הכל מסתדר. הבחירה היא נמצאת איפה שיש לנו את הסיטואציה כמו לאיוב, או כמו בקטעים הקשים שבן אדם עובר, שם יש בחירה, כי שם יש מבחן של האמונה בשם יתברך ומערכת של החוקים שהם עובדים בצורה הזו, כי שם מתעוררת השאלה האם באמת כך הם פני הדברים, כי נראה בעליל, זאת אומרת על פניו נראה שזה הפוך ממה שהבטיחו לנו. הבטיחו לנו שאם נעשה את הכל כמו שצריך אז הכל יהיה בסדר, והנה אנחנו לפחות חושבים שאנחנו עושים את הכל כמו שצריך, שזה עוד עניין שהרב אשלג מגיע אליו יותר מאוחר, שאנחנו חושבים שאנחנו עושים את הדברים כמו שצריך, ונאמר שכן, לפחות יש לנו את הרצון לעשות את הדברים בדרך הנכונה, לפי מה שמציע לנו כאן הרב אשלג, וחוכמת הקבלה והתורה ודרך התורה. אז על פניו הכל צריך ללכת כשורה, אם בחוקותיי תלכו, כמו שהיה לנו בשבוע שעבר, ונתתי גשמכם בעיתם. הכל יסתדר, רק תלכו בחוקים, הכל אמור להסתדר על פניו. הנה התורה אומרת את זה, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי גשמכם בעיתם, ויהיה שפע, ויהיה ברכה, ויהיה הצלחה. והנה אנשים הולכים בחוקותיו, ואף על פי כן, ולמרות הכל, לא חווים את הברכה, ואת הנצחיות, ואת השמחה, ואת השפע. לא מסתדר. הרב אשלג אומר, דווקא במקומות האלה יש בחירה יותר גדולה, כפי שכתוב בגמרא, לפום צערה אגרא. כגודל הצער, זאת אומרת שבן אדם עושה דברים, עושה פעולות, וגם הוא הסביר את זה, הוא אמר לפני כן, כי המילים שהוא השתמש בהם, זה היה אלא שכר מצווה ביעל מלאיקה. זאת אומרת שהמערכת פועלת, דיברנו על זה והסברנו, שהמערכת פועלת בצורה כזאת שהשכר לא מגיע, למרות שהשכר הוא
כן מתקבל מיד, רק שאנחנו לא חווים אותו באופן מיידי, כדי לאפשר את עניין הבחירה. ולכן, דווקא שבן אדם לא חווה את השכר, כתוצאה מהפעולות שלו, זה מה שנקרא לפום צערה אגרא. זאת אומרת שאין שכר. ולכן הצער עצמו, זה שבן אדם מצטער, הוא השכר, כי בזכות הצער הזה בן אדם יכול להתרומם ולהתחזק באמונה שבאמת ככה השיטה פועלת, אני מחייך כי באמת זה דבר שהוא כל כך נשגב וכל כך עצום, שלפעמים אנשים צריכים ללמוד חיים שלמים בשביל להבין את הדבר הזה, את הלימוד הזה. שאני ממשיך לקרוא שביות שהשגחתו יתברך אינה גלויה, ואי אפשר לראותו יתברך אלא בהסתר פנים, זאת אומרת, אנחנו לא רואים אותו, הוא נמצא בגילוי, זאת אומרת שאנחנו לא רואים את הברכות ואת כל השפע ואת כל הטוב ואת כל האוצרות מתגלות לנו מיד. ולהפך, אלה שכן חווים ורואים את כל השפע ואת כל הטוב ואת כל האוצרות, או לא את הכל, אבל מה שהם חווים כשפע ואוצרות, לפעמים זה יכול לבלבל, כי לפעמים זה נותן את ההרגשה שהכל בסדר, לפעמים הכל לא בסדר. זה עובד הפוך ממה שנראה על פניו, לעתים, בגלל העניין שצריך להיפרע מנשמות מסוימות שעדיין זה לא הזמן, אז הן מקבלות את השפע והטוב, ואז זה בעצם יוצר בלבול, כי הבן אדם שיש לו נוח בחיים והכל מסתדר לו ואין לו לפום צערה אגרא, אז הוא באשליה שהכל טוב, הוא במחשבה שהכל בסדר. לכן הרבה פעמים אם אני פונה לבן אדם, אומר לו בוא תלמד, בוא תבין רוחניות, בוא תבין פנימיות, הוא אומר לא, הכל אצלי בסדר. למה? כי הוא כבר נמצא במצב תודעה, במצב מודעות, שאיכשהו הצליח לשכנע את עצמו שהכל בסדר, גם אם יש כל מיני בעיות כאן וכאן, אבל איכשהו הצליח להגיע למין, לא הייתי אומר רוויה, אבל למין תחושה מדומה של רוויה שאנחנו יוצרים לעצמנו, שנותנת לנו הרגשה שהכל טוב. וזה בעצם מה שאנחנו יודעים, מה שמופיע גם בסרט דביל אדבוקט, שהוא אומר שהטריק הכי טוב שהשטן אי פעם יצר, זה לשכנע אותנו שהוא לא קיים. אז אם אנחנו חושבים שהכל טוב, והכל בסדר, ויש לנו קשר ישיר עם הבורא, כמו שמישהו פעם אמר לי שהוא מדבר עם הבורא בגן שלו, יש לו שיחות עם הבורא, והוא כל הזמן נמצא עם הבורא. אז אם אנחנו נמצאים בהרגשה הזאת, כמובן שרוב הסיכויים שלא נעשה הרבה בשביל להתקדם, כדי להיות יותר מחוברים, כי אנחנו כבר נמצאים עוד פעם בהרגשה מדומה של רוויה. אז הרב אשלג אומר לנו פה, ואי אפשר לראותו יתברך אלא בהסתר פנים. זאת אומרת שאפשר, לא אי אפשר לראות את ההשגחה הגלויה, דהיינו רק דרך אחוריו, בדומה לאדם הרואה את רעהו מאחוריו, שעלול להטיל ספק ולחשוב אולי אחר הוא, שזה הדרך שבה אנחנו רואים את הבורא, את האור. זה הדרך שבה אנחנו רואים אותו מאחוריו, זאת אומרת אנחנו לא בטוחים לגבי הקשר בין סיבה לתוצאה, זה מה שזה אומר. זה התרגום של המילים, שאנחנו רואים אותו מאחוריו, כמו שמישהו רואה חבר שלו והוא מסתכל מאחוריו והוא לא בטוח אם זה משה או שלמה. אותו דבר, אנחנו גם כן, אנחנו רואים את הבורא מאחורה, אבל אנחנו לא בטוחים האם באמת. זאת אומרת שאנחנו לא בטוחים אם זה משה או שלמה, זאת אומרת שאנחנו לא בטוחים
שבאמת המערכת עובדת בצורה כזאת, של קשר בין סיבה לתוצאה, שבאמת ברגע שבן אדם עושה פעולה של שינוי, של טרנספורמציה, של השתוקקות, של עבודה נכונה, שגם צריך להבין את זה ולהגיע לזה, מה זה אומר בעצם, שעוד לא נגענו בזה. ברגע שבן אדם עושה את זה והוא מפעיל את התוכנה הזאת של הנגד הטבע לא לקחת דברים מובן מאליו ולהתאמץ ולדחוף נגד הטבע שלנו, אז באמת אנחנו אמורים לזכות לכל האור יקרות. אם בן אדם לא חווה את האור יקרות באופן מיידי, אז יש לו שאלה, וזה הנקודה של שם או שבן אדם מאבד את האמונה, או שבן אדם מתחזק באמונה, או שהוא אומר, נכון, אני לא רואה, אבל אמונה מעל הדעת, אני יודע בוודאות שהאור קיים, למרות שאני לא רואה אותו. יש פה איזה מין שיטה מדיטטיבית, שבן אדם צריך להפעיל בזמן הזה, שהוא רואה שהדברים עובדים ההפך. אני לא בטוח אם זה מוישה או שלמה. הוא רואה שהדברים עובדים ההפך. לא רק שאני לא מקבל שכר בתמורה לעבודה הרוחנית העצומה שאני עושה, לא רק שאני לא מקבל על זה שכר, אני נראה בעליל שדווקא ההפך קורה. ואז מתעורר העניין הזה של לפונקציה האגרה, ואז מתעורר העניין של בחירה, ואז מתעורר העניין של התחזקות. אוקיי, נמשיך אחר כך. זה באמת, כל מילה פה יקרה מפז וצריך לקחת זמן ולהקל.